אוקיי, אופיר. אופיר מה? בן טוב. ב5 שנים האחרונות אני טס ומצלם את ים המלח, ואני מתעד את תהליך ההתייבשות שלו. נצא על שפת ים המלח, כיוון צפון, פחות או יותר עד עין גדי. נסתובב דרך המצדה אל בריכות המינרלים, בחלק הדרומי ולנחיתה. כאן זה הסיפור מבחינתי. אפשר לראות שממש עד האזור הזה היו מים. ים המלח הגיע עד לגובה שאנחנו רואים כאן עכשיו, והוא ירד במשך 25 שנה בערך 30 מטרים. לאורך 60 השנה הירדנים בנו תעלות שלוקחות מים, הסורים בנו תעלות שלוקחות מים, אנחנו בנינו את המוביל הארצי. בעצם אנחנו נמצאים עכשיו במחסור של 800 מיליון קוב מים כל שנה, מה שמוביל לירידת מפלס של מעל מטר אחד בשנה. כשאתה לוקח אזור שהיה בו מים, והמים נסוגים אחורה, האדמה באזור הזה היא לא חזקה מספיק. ואז, לאט לאט, היא מתערערת ונפער בבור. הבור הזה שנפער זה הבולען שאנחנו רואים כאן. אז זה המרהיב הזה של לראות בולענים חדשים שנוצרים בשלל צבעים ומתרבים בצורה שיטתית, הוא מחזה כואב, כי ים המלח הולך ומתייבש. באזורים שהיום יש בולענים, היה פעמיים. ים המלח הוא המקום הכי נמוך בעולם. ים המלח הוא עולם שהולך ונעלם.